בא לשבת פה, ואז היו רואים את ה... רגע. וואי, זה תראי, זה אפקט. איזה אפקט? אפקט יפה. רגע, את בשידור שלנו את הדגל? כן. רגע, מי יחכו? רגע, אנחנו מחכים לצופים. סלב אורז. למה אין לך עמוד כזה? את לא אוהבת? עם האור? כן. אני חייבת לקנות אותו, זה... אני קניתי, יש לי. איך הוא? מהמם. פצצה. כן, אני לפעמים... סלב אורז, סלב אורז. סלב אורז, ראש בש, גלה כורדיסטן, ארבז'י, איזי מנואלה, קרמקם, קרמקה, מה זה אומר? מתגעגעת, קרמקה. טומיסיו. למה? אבל בראיית הקריה אומרים. גם קרמקה. אוקיי, קרמקה. קרמקה. גם בראיית הקריה. בראיית הקריה. רגע, תכף הם יתחילו להגיב. הנה, את רואה כבר 8 צופים. בטח. ארבז'י, to Kurdistan, and I love you, Kurdish people, and I miss you, and you are in my heart, and מצ'נקה. מצ'יק, צ'וותה מצ'יקם. כן, אומרים צ'וותה, נשיקה על העין שלך. תגידי להם, צ'וותה מצ'יקם. הנה, כתבו, בוא נראה, סלב אורז. סלב אורז. צ'או אני כורדיסטן. בשי. עושים וי, ספרים שאנחנו הולכות לטיול של קורדים. נוקה, זה פיקניק תגידי. אוקיי. נוקה איזו עמנואלה הוא קומיוניטי קומל, יקדקה ווי. עכשיו הוא נזכר לבוא. נוקה אז בהם אז המו קומל קורדי ישראל בהם בחר אלמייט חפלה קורדי ونحن صورتكم فيديو مباشرة يعني قبل يكسا ونيف دوسا وانتم شوفني עברת בכל השפות, קורדית, ערבי, עברית, אינגליש. انتم شوفني مع تين هاي اسود راش وإيمانويلا كمان انا جيروزالم ونحن صورتكم فيديو مباشرة قبل يكسا ونيف من بحر الماء أربيجي אוקיי, חתרתה יכסה וניב וידאו מובשירה ז'יטל ברזני ואימנואלה. ארביג'י ברזני, ארביג'י כורדיסטן, עזדי כורדיסטן. I love you כורדיסטן. All the Kurdish and Kurdistan in my heart. יאללה חתרתה.